שלום למאזיניי ומאזינותיי היקרים והיקרות מפז, כאן ליאור רשף, החיים הטובים על פי סנופקית, התוכנית שמארחת כל שבוע יוצר אחר מתחום המוזיקה, בינתיים בכל אופן, ובודקת ככה כל מיני נושאים מהקו הכללי של החיים הטובים. מתארח איתי באולפן היום אמיר קרטיס, היי אמיר. היי, מאוד. יופי, מלא אורות אדומים וארוכים. נכון, כיף. כיף אצלכם, כן. כן, זה כאילו אתה לוקח איזה, טוב, לא נכנס לזה. המזגן עובד, בחוץ המרק רותח, חיים הטובים. והנושא שאמיר בחר להיום, בעניין החיים הטובים, הוא טהרה וטומאה. נושא כבד, כן, כבד, רשמי ומרתק מידך. ברור. כן, בשביל זה אנחנו פה. אז מה, אני צריך לתת רציונליזציה? לא בהכרח. לא בהכרח, אוקיי. האמת שאני חייבת ככה להודות בפני המאזינים שאנחנו קצת מרמים אתכם. התוכנית הפעם, בניגוד לתמיד, לא משודרת בלייב. זאת אומרת, עכשיו לא יום שני בארבע. אתם, זאת אומרת, תשמעו אותי ביום שני בארבע אותנו. היום יום חמישי. אנחנו מקליטים את התוכנית מראש, כי אמיר בתחילת השבוע לא נמצא בתל אביב. וחשבתי, אז זהו, חשבתי לספר לכם את זה, מכיוון שנורא מעניין אותי ככה, שאמיר יספר לנו קצת מה הוא עושה כשהוא לא בתל אביב. אני מחלק את החיים הטובים שלי בין תל אביב למצפה הזוז. זה בעצם גורם לזה שאני בערך 6 שעות בשבוע אני בדרך, וכבר הגעתי למסקנה שהכי טוב זה להיות בדרך. להגיע זה תמיד קצת מאכזב כבר, אז תמיד אני בדרך, אני הרבה בדרך מפה להזוז. אתה רוצה שנפתח גם את העניין הזה, של להיות בדרך בחיים? זה נראה לי נושא לתוכנית נוספת. הכל מתקשר לחיים. זה כלכלית, הרבה אנשים אומרים לי שצריך להפסיק עם זה, זה לא זה, אבל אני לא מסוגל. זה מין משהו כזה, זה קפיץ כזה שמתחתי בין החיים בתל אביב לחיים בדרום. ומה אתה עושה שם? ובדרום אני כרגע, אני רוב הזמן עבדתי בדרום בהוראה, זה הקטע המביך שנדלג פה פלאפון. זה אצלי, אבל בוא ניתן לו למות ככה. אנחנו נדבר יותר קרוב, ומרים בטנט תהיה כזה ליווי מוזיקלי. ואני מחלק את הזמן שלי בין תל אביב לדרום. בדרום אני בעיקר עובד בהוראה. כרגע אני מדריך במתקנים של השירות בתי הסוהר, באזור קציות, יש שם כמה מתקנים, אני עובד בשניים מהם, זה סערונים וחולות, ומעביר הדרכות במוזיקה לאריתראים וסודנים בעיקר, כלומר זה נשמע לי כמו דבר מאוד מרגש לעשות. מאוד מעניין. כאילו מעבר לזה שזה עבודה, אני לא יכול להגיד ששום דבר היום בהיבט המקצועי שלי, המוזיקלי, שלא מעניין לי, הם מרתקים אותי. יש שם איזשהו עניין של מוזיקה שאיכשהו מתגברת על מחסום שפה, דברים מהסוג הזה? הם דוברי עברית קלוקלת רובם, כמעט אפילו לא דוברי עברית. אני דובר איתם עברית, הם מבינים אותי. אני מדברת עם סינים ותלנים בעבודה, אני עושה סושי, אז אני יכולה להבין את זה. כן, לא יודע, לי אין מחסום שפה איתם. יש לי שם כמה חברים טובים כבר, ממש אנשים שאני מנגנן איתם, הם מגיעים קבוע להדרכות שלי, ומאוד הערבוב הזה גם של סודני ואריתראים, זה בכלל אותו דבר דרך אגב, זה ממש לא תרבות. גם לרוב הם לא ממש אוהבים אחד את השני, לרוב, שמתי לב. לא, יש איזו סובלנות שם, הם כולם באותה, תראי, זה מקום, זה לא קל להיכנס למדינת ישראל בלי פספורט. זה צריך לקפוץ ולעבור את סיני, האנשים האלה עברו מסע לא עלינו. ועד מדינת ישראל זה המקום הראשון שנותן להם איזה מספר, כמו הראשון שסופר אותם בכלל. לפני זה הם היו, זה אבק דרכים. ובסופו של דבר גם לא ממש
סובלים מהקיום שלהם בחולות, אבל עדיף שלא. ככה, זה הוולקאם, ככה אנחנו מקבלים אנשים שנכנסים אליה בלי פספורט. זה גם נושא לדיון בפני עצמו, אבל אני ככה מנסה ככה למשוך אותך להגיע לנושא שלנו. אני חושבת שאולי נתחיל ככה מלהכיר קצת אותך, אולי נשמע משהו, הבאת לנו כמה הקלטות מכל מיני תקופות שלך. לא דיברנו על אהבה. לא דיברנו על המון דברים, אבל כמובן כל תוכנית זה נושא אחר. כן, יאללה, שומעים אותך אם אמר לי. השיר הזה במקור, קודם כל זה מתקליט שנקרא תמימות, שהוא תקליט שיצא ב-96. ב-96 קראו לי הרבה דברים. אחד מהם עזבתי תל אביב, עברתי לעזוז. השיר הזה במקור היה נקרא אבא אמר לי, כי ככה הרגשתי, אבא אמר לי להפסיק לגדול, זה הפזמון. אבל החבר'ה ברעש אמרו לי, מה זה, אנחנו בשירי ילדים, אתה עושה לנו מסכת שירי הכבש ה-16? לא מוכנים, תשנה. מצחיק שהזכרת את זה, כי בדיוק בדרך לפה, מישהו הקפיץ אותי עם האוטו, ובדרך הוא שם את הכבש ה-16, בהתחלה אמרתי לו, לא עזוב אותך, ואז מצאתי את עצמי פשוט שר את כל השירים, את כל הטקסטים. אז החבר'ה לא הסכימו שיש שיר שנקרא אבא אמר לי, אז שיניתי את הפזמון לחיים אמר לי, וזה אולי השיר האהבה, אולי הטוב שכתבתי. אחד מהטובים. וזה הקול שלך? כן. טקסט לחן, ביצוע, רעש. להקת רעש, במיטבה. אז יאללה, בוא נשמע. נכון. חיים אמר לי להפסיק לגדול. אני חושב שזה אחלה פזמון. מה, אנחנו מדברים על תומה וטהרה, נכון? כן. רוצה לדבר על תומה. אני רוצה לדבר על תומה וטהרה. את כתבתי לדבר על ניגודים. אמרתי, לא, נדבר על תומה וטהרה. למה אני רוצה לדבר על תומה וטהרה? כי זה מין החיים הטובים בשבילי הם מקום של טהרה. מקום שבו אתה להגיד טוב לי, אני לא יודע להגיד טוב לי. יש גם את השיר המפורסם הזה, טוב לי או רע לי, מי יודע, איך קוראים לי,
מה זה קרה לי טוב לאורני? מה זה קרה לי? אגב, יש לזה הרבה פרשנויות. בעיקר אם אתה מחבר את האור. טוב ורע, זה מושגים מבולבלים. אי אפשר להסתדר שם. בעיניי נורא סובייקטיביים, כאילו אני נורא קשה לי לקבל אנשים שמכריזים על דברים שהם טובים או רעים. אבל לעומת זאת, כולנו מכירים את המצבים האלה של... נכון. של טומאה וטהרה. זה מקום שכולנו מכירים. הטומאה, זה גם נורא אינדיבידואלי, זה באמת אמיתי, זה לא, אין טוב אבסולוטי, אין רע אבסולוטי, אבל יש טומאה אינדיבידואלית ויש טהרה אינדיבידואלית. ואחד הדברים שכאילו אני עושה בשביל החיים הטובים, כן? זה אני טובל בים. פה בתיק יש לי מגבת, שעוד לא, פשוט לא הגעתי הביתה לתלות אותה. היית מסתדר בתור טרמפיסט בגלקסי גם, אגב. וזה מין, למה? לא מכיר את דאגלס אדמס? לא. מדריך לטרמפיסט בגלקסיה, דבר ראשון, תכלס יחיד, כאילו, שאתה צריך לקחת איתך לתפוס טרמפים בחלל, הוא מגבת. אז זהו. כן, למי שמכיר את הספר, את הסדרת ספרים בעצם. אוקיי. אבל לא, אני לא מכיר. אני שוב סוטה מהנושא. אני חושב שקראתי אחד. לא, אז זה כאילו, אז זה, נגיד, אני, ובשבילי, טבילה בים היא ממש... מין כאילו מפתח כזה לחיים טובים, לחיים שבהם אתה מתעסק עם עם טבילה, עם ניסיון להיטהר. זה רק ניסיון, זה לא, גם אין מין מצב מובטח כזה, זה לא, אתה לא יכול להגיע לטהרה במין, אני אעסק 1, 2, 3 ואני אטהר. זה עבודה, אבל זה... טקס סמלי כזה, שאתה מגיע אליו מאיזושהי התכווננות נפשית בעצם, ודווקא ההתכווננות הנפשית משתמשת כאילו בה. בתרבות האנושית, רוב התרבות האנושית מתעסקת בשטיפה במים כאמצעי טהרה. נכון. וכולנו כמעט, כן, רוב המאזינים של התוכנית הזאת לפחות, מתרחצים פעם ביום. לפחות. לפחות. עכשיו, קודם כל מדובר על בזבוז מים אדיר, כי הם לא התלכלכו במהלך היום שמצדיק את כל כך הרבה ליטרים של שופו. לא את מה איתך, אני אחרי משמרת בסושי? או אחרי טיול בתל אביב כל שבוע? זה בדיוק העניין. זה ממה את מתאמת. כי את לא באמת, רוב האנשים היו במסגן, רוב היום... אני אגיד לך מה, הטהרה האמיתית שלי, מעבר למקלחת היומית, אבל הטהרה באמת, זה במוצאי שבת, שזה נהיה מסורת אצלי כבר, מוצאי שבת, אני מנקה את כל הבית, כאילו, מחליפה את כל המצעים, עושה מקלחת חופפת גם, מקלחת ככה ארוכה, וזה, שמה חוט על השיער. ואם אני לא עושה את זה במוצאי שבת, אפילו כאילו, לא יודעת מה, יש לי זמן בשפע בראשון בבוקר או לפני... אין מצב. אם אני לא עושה את זה, אני לא יכולה להתחיל את השבוע. כאילו, דף חלק, טאבו לרסה. הנה, אז תראי... לחלוטין. זה מביא אותי באמת... תראי איך הנושא הזה של טומאה וטהרה מתחבר אלייך לגמרי. האמת שלחלוטין, כי אצלי... אבל את לא היחידה, את לא היחידה. אצלי זה עוד דברים, חוץ מהניקיון הפיזי והנפשי. זה גם ניקיון מסמים, זה גם ניקיון... אתה יודע, חיים נקיים מאובססיות או מהמון המון דברים. נקיות היא מצב שאנחנו מבקשים אותו כל הזמן. לא תמיד אנחנו מגיעים לזה, ולכן אנחנו מתאמים. התומעה היא רוב הזמן לגמרי אינדיבידואלית, אבל היא גם יכולה להיות אבסולוטית. למשל, מי שחי באיזה שם... לא יודע, תחת כל מיני קטגוריות של אמונה ויהדות, אז הוא ברור לו ממה הוא מתאמה, ברור לו כיצד הוא מתאר, אבל רוב האנשים לא יכולים למנוע את ההתאמות שלהם, אפילו כאשר הם מאוד מבקשים אותה, כי חלק מלחיות זה טומאה. מי שעוקב אחרי פרשיות השבוע, פרשות השבוע, התורה מייחסת, מתעסקת בטומאה כמעט משהו כמו שתי פרשות, תזריע ומצורע. זה שתי פרשות בתורה שהם, זה הרבה לצורך לדבר על טומאה, וזה עוד לא הכל, עוד יש המון המון טומאה. אנחנו כולנו מסביבנו
כל הזמן מרגישים תחושות של טומאה, והצורה שבה אנחנו מתארים מהם, זה בדיוק הסממן של איך אנחנו חיים, חיים טובים, חיים חיוביים, חיוניים. האמת שרציתי גם להגיד משהו וגם לשאול, אני כתבתי פעם באיזה שיר, אני לא זוכרת את כולו, אבל אני זוכרת שכתבתי כאילו בסוף השיר הפאנצ'ליין, כאילו היה חיים זה דבר מלוכלך. זאת אומרת, כי באמת יש אנשים שמנסים באמת להיות כל הזמן במקום של הטהרה, או במקום של הקודש, או במקום של הפרפקציוניזם, זה המון דברים שהולכים ביחד. כן, ובאיזה מקום אוטופי שבעצם לא קיים. לא קיים. את יודעת מה זה אוטופיה? זה כאילו, זה משהו שביררתי, זה מאוד מעניין. אוטופיה זה תרגום יוונית, כלומר, זה מילה ביוונית, שאומרת ביוונית, היא דאבל משמעות, זה המקום הטוב, וזה שום מקום. זו אותה מילה, אוטופיה ביוונית, זה המקום הטוב, ושום מקום. יאללה, בוא נשים זה די מהשש, רגע, אבל אני חייבת לשאול אותך, רגע, בהקשר, אני רוצה לשאול אותך בכל זאת בהקשר הזה. כאילו, אני למשל עברתי תקופות בחיים שלחלוטין התמכרתי לתומעה, למצב הזה. וזה, כמובן אני מדברת על כל הרבדים ביחד, על הפיזי, על הנפשי, על הרוחני. אני ראיתי אותך בשלבים. כן, כן. וזה באמת כאילו, כל כך התמכרתי והתרגלתי לתחושה הזאת שאני טמאה, שאם הייתה לי אפילו הזדמנות להגיע לאיזושהי טהרה נפשית, כאילו הרגשתי שזה מקפיץ אותי לאיזה מקום לא טבעי לי, כאילו. למה אתה חושב, כאילו, יש את הקטע הזה שבעצם משהו בתהרה או בתומעה יכול כל כך למכר אנשים, שאנשים מחפשים או טוטליות בזה או טוטליות בזה, כי קשה לנו כאילו, מה, לדלג בין שניהם, קשה לנו לקבל את זה שבחיים יש גם מוות, שבה זה, זאת אומרת, אתה מבין מה אני שואלת? דרך אגב, מתים זה התומעה, מבחינה דתית זה התומעה הגדולה ביותר, הקשה ביותר, ושפיכת דם כנגזרת מזה זה העבירה הגדולה ביותר, אבל אני יכול להבין שלהתמכר לתומה זה לא קרה לי, אז אני לא יכול להבין את זה ממקום חווייתי. זה פשוט הצד השני של להתמכר לטהרה, באותה מידה שאנשים כאילו מחפשים את ה... גם זה גיהנום וגם זה גיהנום. אתה מתאמה ומתאהר בו זמנית. אני ברגע זה דרך השיחה איתך, כן, או באולפן הזה, אני מתאמה ומתאהר, אני מרגיש יותר מתאהר כרגע, אבל זה אינדיבידואלי. אתה כל הזמן מתאמה ומתאהר. אחד הדברים שלמשל, אנחנו שוטפים את עצמנו במים, אנחנו שייכים לאיזה, בטח 80% מהאנושות ששוטפת עצמה כל יום ב-4 ליטר מים, נורא והיום. אבל יש איזה אחוז נורא קטן באנושות שמתאר על ידי חול. נכון. כן. אפר, אגב, של מדורה גם. אפשר גם אם על ידי אפר. חול, יש אחד החוויות המנקות שאפשר לעבור, ואפשר לעשות את זה בישראל, יש מלא דיונות. פשוט לכו לדיונה. לכו תקברו את עצמכם קצת בתוך דיונה, תתגלגלו שם. לך תשים את הראש על דיונה. לא לשים את הראש, ממש להתגלגל למטה. להתגלגל, להתפלש בתוך החול, אתה... יוצא מהדיונה עם תחושה שאתה נורא נקי. אבל מלא חול. זה פילי מלא חול. מלא בתוך האוזניים, בעיניים, הכל מלא חול. אתה מרגיש נקי. באמת, אני אומר לך בשיא הכנות. אני חייבת לנסות את זה מתישהו. אחד מהבילויים שעשיתי עם הילדים שלי, שהם היו קטנים, הייתי לוקח אותם לאיזה דיונה שקראנו לכבר הדיונה שלנו, והיינו שם תמיד לבד לגמרי בתוך המדבר הגדול. והיה לנו מלא משחקים שם, וברור שהמשחק הראשון זה להפיל את כולם מהדיונה למטה, והם היו נורא מבסוטים מזה, וגם הייתי מרגיש שאני מביא הביתה לילדים ממש נקיים. החול זה, וזה כאילו, ויש מלא אנשים, יש גם אנשים שיודעים את זה. תקשיב, אמיר, אנחנו צריכים לעשות פשוט איזה ריאליטי, באמת, כאילו, נעבור לגור ביחד, נשים פשוט מיקרופונים וזה. בדיוק. אבל לא נראה לי שנספיק לשמוע את כל מה שהבאנו. אז יאללה, בוא נשים. אז יאללה, בוא נשים, מה אנחנו עומדים לשמוע עכשיו? בדיוק זה, התחמר לנו יפה, איפה יש, זה לא יצא, זה יצא מתישהו. של מי זה, של מה זה, מתי זה? שלי, הכל שלי. ערימת סימפולים מגניבה. אוקיי, בוא נשמע.
לאיפה? תגידו לי לאיפה? אני עברה לאיפה? תגידו לי אולי לפה אולי לשם אולי לשום מקום אולי לפה אולי לשום מקום. חזרתם אלינו לאולפן, החיים הטובים על פי סנוף קיט, כאן ליאור רשף, למי שהצטרף זה אתה, או הצטרפה זה אתה, או זו אתה. איתנו באולפן אמיר קרטיס, ואנחנו מנסים נורא לדבר כאילו על נושא של טהרה וטומאה, איכשהו גם מתפזרים פחות או יותר ל-7,000 כיוונים אחרים. אם כי זה... היו מאוד מאוד מוקדים. איכשהו מה שקורה... ממיתה ב... זה לא... לא, זה איכשהו משהו שקורה כבר כל תוכנית, כאילו, אני מוצאת עצמי. חמש פעמים בכל אחת מהתוכניות ששודרו עד כה אומרת, כן, וזה נושא לדיון בפני עצמו, או לתוכנית אחרת. כן. תשאיר משהו למוזיקאים אחרים. כן. ומתיים שמענו את השיר שנקרא איפה יש, זה השיר ששמענו. וזה תקליט שלא בכלל לא יצא, כאילו לא הוצאתי אותו בצורת דיסק, אלא הוא יצא לאט לאט בחומרים ביוטיוב, אני משחרר כל הזמן שירים ליוטיוב, אני לא מבין בכלל כאילו את המדיה הזאת שנקראת דיסק היום, זה גם מדיה אתה לא היחיד, חוץ ממני אני חושבת על אף אחד אין כאילו ממש מי שהיום מסתובב עם דיסקים זה אני חושבת שאני היחידה לא, מה פתאום, עוד יש שאיפה להוציא דיסק אנשים שואלים אותי, אתה מוציא דיסק? אז אני אומר להם, את הדיסק הבא אני אכניס אני לא אוציא, אני אכניס. האמת שאני מכירה אנשים שממשיכים להוציא דיסקים, אבל הם עצמם בבית, אין להם שום מכשיר שמאפשר לשמוע אותם. לא, אין זה, אז אני משחרר ליוטיוב. או לצרוב אותם. אני משחרר כל הזמן, אני משחרר כל כמה זמן, אני משחרר דרך ערוץ יוטיוב שנקרא מיפדיג. מה זה אומר? זה מפלצת דיגיטלית, ככה אני, יש לי משהו שכזה, אני קורא לכל המחשב מפלצת דיגיטלית. אוקיי. ולכל היום, לא, הכל. אבל התכוונתי טכנית, זה משהו כאילו חופשי כמו יוטיוב, או לא, משהו שאתה מוריד דברים, אתה קונה, כאילו, לא, אתה יכול לקנות שירים.
לא, זה ערוץ שאני משדר ביוטיוב. אוקיי, זה ערוץ שידור. כן, מה שאני משחרר. זה דרך מיפניג. סתם אספר לך. מיפניג, אני מאותגרת טכנולוגית אחרי הרבה שנים שלא הייתי בקשר עם הטכנולוגיה, והיא פשוט השיגה אותי, אתה יודע, בהמון המון... לא השיגה אותך בכלל, היא לוקחת את כולנו אחורה. אבל בסדר, לחיים הטובים. חיים בקליק. אני לא זוכר מה השיר הבא שאנחנו... אני חושבת שהמפלצת הדיגיטלית שדיברנו עליה כרגע. יש מצב? לא, לא, דווקא לא. עוד שיר מהסריה הזאת שלא יצא, תקליט הגזון זה השני או השלישי שלי, כי עשיתי כמה כאלה. והוא גם... אז בוא נשמע אותו. יאללה. יאללה, נשמע. הוא נקרא כלילות. ושרה איתי פה שרון רוטר, זה דואט עם שרון רוטר. היא גם שרה בשיר הקודם ששמענו? כן, היא גם שרה בשיר הקודם. היה לי רעיון לעשות תקליט של כולו דואט, וחיפשתי זמרת, והיא הצטרפה ושרה את כל השירים, היה אחלה תקליט, לא יצא. תביא אותו פה לתוכנית, זה גם... הנה, הוא יוצא. מי נשמעה לי בחורה מגניבה לה. אנחנו משמיעים, הוא היא חמונה מאוד, באמת, בחורה מקסימה. וגם זמרת מדהימה. מסכימה איתך. והתקליט, והשיר הזה נקרא כלילות, תן לו בכלילות וזה. והמשפט הראשון, אני לא יודע אם צריכו להבין, אבל זה, פה מתחילים, פה יש מסיבה של תן וכך, אל תפריע, אל תגזים, לא באמת כולם נהנים. אוקיי. אוקיי. יאללה. בכלילות,
חזרתם אלינו, ליאור רשף ואמיר קרטיס שמתארח אצלנו פה. אני הייתי חייבת לספר לך כאילו, בעקבות העניין הזה של הכלילות, מעבר לזה שאגב השיר הזה פשוט כל מילה שתיקח ממנו היא נושא לתוכנית כזאת, בפני עצמה. מישהו אמר לי פעם, אני שנים לא מצליחה להיזכר מי זה היה, אבל אני נורא הולכת עם המשפט הזה מאז. אמר לי, אני לוקח את החיים ברצינות ואת עצמי בכלילות. רוב האנשים חיים בדיוק ההפך. יש לך מה להעיר על זה? אני לוקח את החיים ברצינות ואת עצמי בכלילות, והם לוקחים את עצמם ברצינות ואת החיים בכלילות. וואו. אני לא יודע, אני, יש פה בשיר הזה איזה לוגיקה שאומרת, בלי דעת אין מכאוב, בלי... זה אגב חתיכה של פסוק מאיוב. כן, נכון, בלי דעת אין מכאוב, בלי מכאוב אין עושר, בלי עושר אין תקווה, בלי תקווה אי אפשר לאהוב. אז שרון שרה איתי את זה, וכאילו בדקנו את הקולות, ועבדנו כל הזמן מאוד מאוד טכני על ההקלטה שם, ו... ואז בסוף היא אמרה לי, אז מה, תגיד לי, בלי דעת אי אפשר לאהוב? לפי כל חוקי הלוגיקה, A גדול מבי ובי גדול מסי, אז A גדול מסי. אז היא אומרת, וואי, תראי, זה יופי, זה אחלה שאלה. מה, אולי, כן, אני עד היום לא מצליח לענות על זה גם. לא לכל שאלה חייבת להיות תשובה, אני חושבת שעצם העוררות של השאלות, של הסימני שאלה. איזה חיים טובים, יש רק שאלות, מעולה. לחלוטין, אני בעד. האמת שהייתי קטנה, תמיד אומרים לי, אם לא תשאלי, איך תדעי? אז כאילו, אז נהייתי ממש, כאילו, פשוט. משפטים שאנשים תקועים בהם, את אמרת לי פעם משפט, בוורסיה... הזכרת לי אותו לא מזמן, אני חושבת, על זה אתה מדבר? על ההבדל בין גברים לנשים. שכל הבעיה בין גברים לנשים, את מכירה את המשפט שזה שאת... כן, דיברנו על זה לפני כמה חודשים, כשנתקלנו זה בזו בנסיבות מופתיות. שהאינטואיציה של האישה רק קצת יותר מדויקת מההיגיון של הגבר. רק קצת מדויקת, רק קצת יותר מדויקת. אם היא הייתה הרבה יותר מדויקת, זה לא היה בעיה, אנשים היו משתלטות על העולם. כן. אבל בגלל שזה רק קצת יותר, זה בעיה. ועדיין יותר. כן. כן. וזה אינטואיציה, היא יותר מדויקת. זה, נכון. יש פה כל מיני, יש פה כל מיני אלמנטים במקרד הזה שהם אבסורדים, ולכן הוא עושה אותו כל כך נכון. האמת שמדהים אותי שמשפטים שם, הייתי אומרת בעבר, כאילו, מתוך מצבים לחלוטין של סוטול, כאילו, מטורף. היום אני יכולה לחלוטין להבין מאיפה אמרתי אותם, ואפילו עדיין להזדהות איתם, אז כן. כל אחד זורק איזה משפט לחלל האוויר, הוא לא יודע אם זה נכון או לא נכון, אבל זה יוצא, לשני זה נתקע לטוב לתוך המוח, זה לא יוצא לו. מעולה, לא, אנחנו מפרים אחד את השני על ידי הדברים האלה. נכון. הגיונות כאלה שהם אפשר להתווכח איתם. וזה דרך אגב גם כן משפט שעד היום לא כל מה מאשר את עצמו. כאילו, מגע שלי עם נשים, כמה שהאינטואיציה שלהם אמרה את זה לפני שההיגיון שלי, עד שההיגיון שלי עשה את העבודה. כן, הוא קצת יותר איטי פשוט, ההיגיון. ההיגיון, כן. לוקח לו יותר זמן להגיע להם. גם תודה לאל, אני כבר הרבה פחות הגיוני, והרבה פחות אפשר להסביר מה אני עושה, וזה מצוין. האמת שזה איכשהו מתחבר לי עם הנושא, כי בעצם כאילו המקום הזה של לחיות כל הזמן מתוך מקום, וגם עם התוכנית האחרונה, למשל שהתעסקה בשליטה, זה, כי הכל ביחד בעצם, תכלס כאילו, בן אדם איכשהו תמיד מחפש את ההיגיון, את השליטה, את ההבנה, את הדברים המסודרים, הסדר בתוך הכאוס, גם העניין של סדר, דיברתי עם בנטל, ברונן בנטל בתוכנית הראשונה, זה כאילו איכשהו הכל מתחבר לאותו מקום שאנחנו מחפשים לעשות סדר בבלגן, איכשהו אנחנו באיזשהו שלב כנראה בחיים שלנו מבינים שלא נצליח בצורה טוטלית, ואז רק נשאלת השאלה אם בן אדם כאילו מבין את זה ומוצא את מקומו בבלגן הזה, את מקומו הקטן והמסודר, או שהוא פשוט כאילו נוטה לאיזושהי קיצוניות שזה או סדר מטורף או בלגן מטורף. כאילו, האם הוא מוצא את חתך הזהב פעם באה? אני אשתדל להביא את ערן צור אגב. בהקשר של חתך הזהב. אני לא יודע, תשמעי, בסאונד, אני סאונדמן. וסאונד, יש דבר פשוט. יש בלנס. כשהבלנס טוב, הכל עובד. אז נראה לי לקחתי את זה לחיים. כאילו, אתה כל מה צריך לשים לב שאתה לא בדיסטורשן. שאתה לא הבלנס
אקסי המיתולוגי שאני לא אציין כרגע את שמו. בין רציו לאמוציו. כאילו, וואו, אתה חייב למצוא איזשהו איזון. ואם לא, אז אתה, או שאתה נסחף הרציונליות היא סוג של בריחה. האמוציה, מה שקורה באמת זה אנחנו גלים של רגשות שנפגשים אחד עם השני, וזה כל מן קצר. בהקשר הזה חייבת שנייה לקטוע אותך ולספר לך שאקסי המיתולוגי, שאני לא אציין את שמו כרגע, אבל אם הוא ישמע את זה פעם הוא ידע, שאני מדברת עליו, אמר לי פעם, וזה נורא משפט שהולך איתי באמת עד היום ומאז, את צריכה לעשות EQ לחיים שלך. והוא כל כך צדק. הוא כל כך צדק, ונורא לקחתי את זה לתשומת ליבי, תוסיפי גבוהים, תמיד זה טוב. לא תמיד, תלוי למי, אתה יודע. תלוי למי. קצת מזה, קצת מהאום, קצת מזה. צריך להבין איזה תדר פדבק, זה הרבה מעבר לגבוהים או נמוכים, או זה או זה, טוב או רע, כאילו. התדר הזה טוב לך או רע לך? זה לחלוטין כאילו העניין. אני רואה את כל הקיום כערימת וואבים שזזה לכל מיני מקומות. ואגב, גם הפידבקים עצמם, כשהם כבר באים, אז נגיד שעבדתי כטכנאית, כאילו, אז נגיד היו באים לי לאולפן מוזיקאים שכאילו היו נחרדים מהרעיון של פידבק. עכשיו, אתה יודע, בשביל לתפוס תדר שמפדבק, אתה צריך ממש לחדד אותו, להגביר אותו בעצם לרגע, כדי לדעת מה אתה רוצה. זה אם אתה רוצה להתעלל. אז זהו. אז היה איזה מפיק מוזיקלי אחד שהיה בא תמיד עם הלהקה, כאילו, שהוא הפיק באותה תקופה, ו... כל פעם שהם היו מטפסים על הקירות מהפידבק, הם מתחילים לסתום את האוזניים ולצרוח ולבכות לי, כאילו. אז הוא אמר, תתחילו להתרגל לזה. איפה ש... כאילו, זה חלק מהעניין. אתם עושים מוזיקה, עושים פה סאונד. אז הפידבקים זה חלק מהעניין, זה חלק מהחיים, כאילו, get used to it. זה חלק מהחיים כל הזמן. זה גם היום משתמשים בכל המושגים האלה, לקחו אותם מהעולם הסאונד, וכל הזמן אני שומע אותם בכל מיני אנשים. פידבק, איך הוא קיבל עם את? פידבק זה דילי, לי, לי. או... שזה צפצוף. פידבק זה משוב, תכלס. משוב. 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 מה עשו לנו מהפידבק? צפצוף טוב. את יודעת, אני הולך לפעמים להופעות, כל הדווין, רוק אנד רול, אין פידבק אחד. זה לא הופעה, זה לא רוק אנד רול, זה לא כלום בשבילי, לא קרה כלום על הבמה. הבמה לא מתוחה לקצה שלה. מה אתם בכלל לא... נגן רוק בלי לפדבק, כאילו, לפחות קצת, אתה יודע, את הגיטרות וזה, משהו באמת. משהו, תקלות, איך זה יכול להיות? קריאת מיתרים, אתה יודע, קצת... לא, היום זה... ככה אנחנו חיים במין עולם דיגיטלי, הכל בכאילו. נקי מדי, כאילו. נכון, נקי מדי. בוא נעשה כאילו רוק אנד רול, כאילו חיים... כאילו, כאילו. מה, זה נראה לי גם השיר הבא שלנו, נכון? מפלצת, לא? יאללה, בוא יאללה. ניתן לה במפלצת. זה שיר חדש לגמרי, מהשנה וחצי האחרונות. יאללה, שוט. מנגנים, אני... Yeah.
סבא. זה ביצוע מוזר, ביוטיוב כרגע רץ הוורסיה היותר מעודכנת של המפלצת, ומנגנים בהרכב שליווה אותי בהופעות במשך שנתיים, זה זוהר גינצבורג על הגיטרה, יועד קורח מהמפסעות על תופים, ושאבי סוניק, ליאון. שבי ליאון. מכירה את שבי. ברור. אחת האושיות. האמת שחיפשתי אותו לא מזמן ולא מצאתי אותו. אז אני אחר תוכנית. הוא כנראה סגר מזמן את העסק. לא, לא, הוא סגר ופתח. אבל אני... פתר מקום אחר כאילו? אני אחבר אותך, כן. מעולה. שום בעיה. הוא מכר לי פעם מגבר שהוא לא היה מוכן למכור אותו בכלל לאף אחד. כן. בסוף הצלחתי לשכנע אותו, אמר לי שתדעי שזה רק בגלל שזה בשבילך, ואני יודע כאילו שתעשי עם זה משהו טוב. עכשיו, לא נעים, אני מקווה שהוא לא מקשיב לתוכנית. לא. הייתה לי שריפה בבית לפני איזה 15 שנה. המגבר היה שם. וכן. השתתף עם כל שאר מה שהיה באולפן הזה. זה היה כל כך מצער, כי זה באמת מגבר שלא משנה כמה תשים, אין להשיג אותו, כאילו אין. אין, אני חושבת שיש עוד אחד כזה בארץ. כן, יש לנו הרבה ציוד. אספנו ציוד. אני לא עושה, אני תודה לאל, מצליח לשמור עליו. אבל נאסף ציוד. שבי הוא אחד, והוא גם גיטריסט ובסיסט, במקרה של הסיבוב ההוא, בסיסט. שחררנו שני שירים ליוטיוב מהזה, וכשכרגע אני בחודש הבא משחרר את השלישי, זה הכל פשוט משחרר ליוטיוב. חומרים, ואת עושה לזה שיתופים, זה לא... זה כיף שיש את העניין הזה של היוטיוב והאינטרנט, זה כל, כל כך יותר זה נוח, המדיה, כאילו. אני יודע, זה המפלצת. המפלצת, זה, זה כן. זה המפלצת, אין מה, מפלצת דיגיטלית, משתולדת ברחובות. כתבתי, אמרתי שהיא כזאת. ועכשיו אני משחק אותה חבר שלה. כי אין ברירה, כן. מה, להילחם בה. כן. If you can fight them, enjoy them. בדיוק. כן. אמיר, תשמע, ככה נשאר לנו ממש כמה דקות רק לשמוע את השיר האחרון, שאני זאת שבעצם די ככה ישבתי על זה שכאילו יושמע משהו מהאלבום הזה שאני נורא נורא אוהבת של רעש. כן, רעש, רק הראשון. רעש קוף, כן, הראשון. רעש, רק רעש. כן, זאת אומרת, מזכיר לי את קפקא. כן, לא, זה... האזרח קוף. זה פונטיקה, זה 100% פונטיקה. זה פשוט רעש, רק רעש, כי נשמע לנו כזה בומבסטי, מה אנחנו כאלה... אז הוספנו לזה את הקוף הזאת, שאין לה שום משמעות חוץ מזה שזה רעש, רק רעש. פרויקט מוזיקלי זה טוב שהוא יהיה לו איזה פונטיקה. נכון, משהו... נכון. לא עוד זה שם, מצלול. זה טייטל. אז הלכנו על זה, כן. אז איזה שיר אנחנו נשמע? ו... דווקא את מדברים. כי מתאים, אנחנו דיברנו כל כך הרבה, אז בוא נשמע מה זה מדברים. ותגיד לי רק מי משתתף פה. מה? מה? זה רעש המיתולוגית. עודד פרח על התופים, ג'וני שואלי, בס, ראה מוכיח, עושה גיטרות פה, אני גיטרה ושר. אז אני אפרד ממך עכשיו, אני אפרד גם מהמאזינים, אנחנו ניפגש שבוע הבא, ביום שני, ב-4 אחרי צהריים, החיים הטובים על פי סנופקית מדברים. שאתה, למה מי אתה בכלל? מי אתה חושב שאתה? למה מי אתה בכלל?
מדברים ולא שומעים כלום, חושבים יותר מדי, אומרים אומרים ולא מבינים מה רוצים רוצים. נאשם אותה שופט, האם גם אתה מתגעגע למה שהיה בינינו עוד, יכל להיות גם אחרת עם הרבה ציפייה לבאות. מדברים מדברים ולא שומעים